ויאמר משה אל אדוני, אתה אומר אלי העם, את העם הזה, ואתה לא הודעתני את אשר תשלח עמי. ואתה אמרת ידעתיך ושם, וגם מצאת חן בעיניי. ואתה אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכך ואדעך למען אמצא חן בעיניך וראה כי עמך הגוי הזה. ויאמר פני ילכו והניחותי לך.